אחים יקרים, יש פה אנשים שיושבים פה עכשיו בשיעור תורה. האם אתם מבינים כמה תודה אתם צריכים להשיב לבורא עולם? כן או לא? אני אומר לכם, אנחנו לא מבינים. אנחנו לא מבינים איזו זכות נפלה בחלקנו שאנחנו יושבים כאן ועכשיו ביחד לומדים תורה. אני כל פעם חוזר לבית ואני אומר, ריבונו של עולם, למה זכיתי בזה? אלף תודות. למה זכיתי? אם יהודי הולך עם תודה בעולם הזה, חבר'ה, הוא זכה בגן עדן של העולם הבא, בעולם הזה. אישה שעצובה, גבר שעצוב, כל הזמן חסר לי, אין לי, לא מספיק לי. אני רוצה לומר לכם משהו, חבר'ה. בבקשה, תכניסו זה טוב ללב. יש פה אנשים שנמצאים ברשתות חברתיות, הם מבינים יותר טוב ממני מה אני אומר. אתמול בחור, תל אביבי, השמיע לי כמה משפטים של זמרים הכי מפורסמים היום בדור. אני לא רוצה לפגוע בהם חס ושלום, אני רק רוצה שאתם תיקחו מזה מוסר. המפורסמים בדור, ככה הוא אמר לי. אני לא אנקוט בשבות. אני אומר את זה מכל הלב, יהי רצון שהם יזכו לברכה והצלחה בכל מעשי ידיהם. הם שרים שירים שהם בבעיות נפשיות, שהם צריכים שקט, שהם בטראומות מהחיים. במילים של השיר, הם שרים את זה על עצמם, שיר על עצמם. ואני שואל את עצמי, סניר, זה אנשים שהמון בני נוער, בנות נוער, רוצות להיות כמוה, רוצים להיות כמוהם, באים לשמוע אותם, קופצים שהם שרים. תקשיבו לי טוב. והוא שר, תעזבו אותי בשקט, יש לי בעיה בנפשית, אני צריך מנוחה. הוא שר בשיר את זה, הוא אומר את זה על עצמו. אני מסתיר את מה שאני עובר, הוא אומר בשיר. אני אלוף בהסתרות. מילים שהוא אומר בשיר, אני לא מכיר את השמות, כי אני מכיר את השמות של פעם. אני רוצה לומר לכם משהו, חבר'ה. כל אדם שיושב פה, יהיה לך מיליון דולר, תקשיבו לי. יהיה לך מיליון דולר. באינסטגרם אתה תראה מישהו שיש לו 10 מיליון דולר. אתה יודע מה יקרה לך בלב? אין לי מספיק. יהיה לך 10 מיליון דולר. יהיה לך בית, אחלה בית בעולם. את תראי מישהו או מישהי שיש לה 100 מיליון דולר. מה יקרה לך בלב? לא מספיק, אני רוצה עוד. אז מתי זה ייגמר? מתי זה ייגמר מספיק לי? מתי ייגמר המספיק לי? לא ייגמר. בא לי בחור, זה לא ייגמר. בא לי בחור, הרב, קיבלתי על עצמי 40 יום, אני אומר לו, על מה? אני רוצה לעבור טסט. אמרתי לו, בהצלחה, ביתו בזמנו. לא, הרב, תגיד, תגיד, ביתו בזמנו, צדיק. עבר את הטסט, בא לי אחרי חודשיים, הרב, קיבלתי על עצמי שמירת שבת. אני אומר לו, מה עכשיו? עברתי את הטסט, אני צריך רכב. שתהיה סייעת הדשמיה, שההורים, תודה, יבינו את המצוקה, ייכנסו לעניינים, יבואו מפה, יבואו משם, אני רוצה לקנות רכב. תקשיבו לי טוב. חצי שנה, 8 חודשים, שנה וחצי קנו לו רכב. רכב של מתחילים. יש לו חבר שהייתו בבית ספר, שההורים שלו עשירים. הם נפגשו ביחד ברמזור. הוא עם הרכב של המתחילים, והחבר שלו עם הרכב של הנהגים. אתה יודע, איך זה נקרא? עם המערכות המשוכללות באוטו. אתה יודע, שומעים את זה? בלומפילד. הוא שם ככה את הזה, ופתאום רואה אותו. יציק! מה אחי, שימון, מה העניינים? וואלה, בסדר, איך אתה? עכשיו, אתה יודע, חבר, אתה יודע, חבר עם הרכב, עם כל הפינוקים, מה שנקרא, מסתכל על ההוא, אתה יודע, מסתכל עליו כאילו, אחי, מזל טוב, מה, יש לך רישיון, יפה, יפה. עכשיו, איך הוא מסתכל על החבר שלו? שתיהם נסו, זהו, ההוא, נעלם. זה נוסע עם הראשון, שני, אתה יודע. מה הוא מרגיש בלב עכשיו? ברור עולם? אני גם מקבל שמרת הברית, תביא לי כמו שלא. זה לא ייגמר לעולם. שלמה המלך החכם מכל אדם אמר, עין לא תסבע מלראות. אני רוצה שהחיים שלכם יהיו טובים ומאושרים. אני פה רק בשביל זה. אתם יודעים מה אני רוצה לבקש ממכם? שאתם קמים בבוקר לא להגיד סתם מהשפה ולחוץ, מודה אני לפניך. תחשבי שנייה. את ישנה במיטה. בתוך בית אתה ישן, אחי. יש לך בגדים, אתה קם. הולך לעבודה, בית ספר, צבא. ישיבה, כל אחד לאן שהוא הולך. אתה אדם בריא. אז נכון, אתה לא הכי עשיר בעולם בכסף. מי אמר שכסף זה עושר? חזל אמרו איזה הוא עשיר השמח. זה עשיר. כי אם יהיה לך 100 מיליארד, ולמישהו יש יותר מ-100 מיליארד, אז אתה, אני עכשיו לידו, כי אתה כלום. זה לא ייגמר, אל תעשו השוואות. אותו דבר עם האישה, אותו דבר עם הבעל. אל תעשי השוואות בין בעלים אחרים.
תסתכלי על המשבצת, זה מה קיבלתי, נגמר, תודה השם.